מגילת אסתר יש הרבה שהתחפשו. אסתר לא גילתה שהיא יהודיה, מראה עצמה כאילו היא גויה. למה? כדי שאחשוורוש, אם ידע שהיא נסיכה יהודיה, הוא לא יוותר עליה. והיא הייתה מזרע שאול בן קיש, שאול המלך, הסתירה את זה. אליהו הנביא התחפש לחרבונה. ויאמר חרבונה אחד מן הסריסים אשר לפני המלך, גם הנה העץ אשר הכין המן למרדכי אשר דיבר טוב על המלך, עומד בבית המן גבוה 50 אמה. ויאמר המלך תלו עליו ויתלו את המן על העץ. חז"ל אומרים שחרבונה לא היה בארמון באותה שעה. זה היה אליהו הנביא שבא בדמותו של חרבונה. לכן אומרים וגם חרבונה זכור לטוב. אליהו הנביא זכור לטוב. אבל חרבונה זכור לטוב כי זה אליהו הנביא. התחפש. מרדכי היה תלמיד חכם, איש של תורה. ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות, תכלת וחור, עטרת זהב גדולה. הוא מסתכל בראי, הוא אומר, מה אני עושה עם הלבוש הזה? כמו תחפושת הוא הרגיש. אבל המלך העלה אותו לגדולה, נהיה משנה למלך. על כל פנים, התחפושות שיש בפורים זה מנהג טוב, אבל צריך להיזהר לא לעבור איסורים על ידי זה. אסור לבן להתחפש לבת, ולא לבת להתחפש לבן. התורה אומרת, לא ילבש גבר שמלת אישה, ולא יהיה כלי גבר על אישה. לכן, אפילו אישה שרוצה להתחפש לאדמור, רוצה עכשיו להיות אדמור, שתתחפש לאדמורית, לא תתחפש לאדמור. לא תלבש בגדים של גבר. זה איסור מהתורה. יש פוסקים שרצו להקל בגלל פורים, שזה עניין של שמחה, אבל מרן הרב עובדיה יוסף פסק לא כך, שגם בפורים אסור להתחפש ללבוש בגדים של בן או בגדים של בת.